היי, כאן ציפי לבנה. אני רוצה לשתף אתכם בשיחה שקיבלתי מלקוחה הבוקר. זאת לקוחה שהשתתפה בסדנה משקל בריא וראש חופשי לפני יותר משנה. וזאת אישה שאם הייתי מסתכלת עליה היא בכלל לא שמנה ולא היה נראה כאילו יש איזושהי בעיה, אבל היא מספרת שהסדנה הזאת שינתה לה את החיים. והיא שיתפה אותי שהיום היא עומדת לפני פגישה מאוד משמעותית, ושהיא יודעת שיהיה לה מאוד מאוד לא פשוט בפגישה הזאת. והיא מספרת שאם פעם לפני הסדנה, פגישה כזאת הייתה נגמרת עם עוד פגישה נוספת, עם ממתקים ועוגות וגלידות וכל מיני דברים כאלה כדי לנחם את עצמה וכדי להירגע ממצב רגשי לא פשוט, אז היום היא לקחה איתה לעבודה ארוחה עם אוכל אמיתי, עם ירקות ועם חלבון ועם מזון שהיא יודעת שעושה לה טוב לגוף ולנפש, והיא יודעת שאחרי הפגישה זה מה שהיא הולכת לאכול. והיא התקשרה להודות לי ולספר כמה שהסדנה הזאת שינתה לה את החיים. כי זאת אישה שעשרות שנים סבלה מהרגלי אכילה נוראיים שנעו בין הרעבה לבולמוסי אכילה, שזה לא מעט מהלקוחות שלי מספרות את העניין הזה. אז אני רציתי לשתף את הסיפור הזה איתכם, כדי לחדד למי שמתעניינת שהתוכנית שאני מעבירה והכלים שאני נותנת לאנשים, זאת לא עוד תוכנית דיאטה של תאכלו פחות ותזוזו יותר והכל יהיה בסדר. כי יש אנשים שבשבילם זה לא הפתרון. יש אנשים שמה שהפתרון בשבילם זה באמת לשנות את היחס לאוכל, את הקשר הפנימי עם האוכל ועם עצמנו. וככה אפשר באמת גם לאכול בצורה שרוצים לאכול לאורך זמן, ובאמת לחיות במשקל בריא וראש שחופשי מהשיעבוד למתוקים ובצקים. אם מעניין אתכם לשמוע יותר, יש הרבה מקומות שאפשר להכיר את החומרים שלי, כולל בקישור בהערות למטה, כי אני פותחת סדנה חדשה בעוד 3 שבועות. יש לי ערוץ יוטיוב, אני מזמינה אתכם להירשם אליו. כנסו לדף הפייסבוק שלי, משקל בריא וראש חופשי. יש שם המון דברים מעניינים שאתם יכולים לקרוא, ואני אשמח מאוד לשמוע מכם אם אתם מתעניינים באחת מהתוכניות שלי. שיהיה לכם יום נפלא.